שלום לכם, אנחנו משאל עם, 6:30 בערב, ערוץ 20, כמו בכל פעם, אנחנו שואלים את העם. לא את אלה שליד העם, לא את המתווכים, לא את הפרשנים, לא את הסוקרים. בואי ישירות אל העם, זה הכי פשוט וקל. והפעם שאלה פשוטה, האם בן גביר, עוצמה יהודית, יכולה להיות חלק מהקואליציה של הליכוד אחרי הבחירות? בהנחה של הליכוד זוכים, והם רוצים קואליציה עם עוצמה יהודית, עם בן גביר, האם הם יכולים לשבת ביחד? האם זה נכון שבן גביר יהיה חלק מהקואליציה של הליכוד אחרי הבחירות? בוא נבדוק מה העם חושב. משאל עם, מתחילים! מה שלומך יקירי? שם, הכל טוב. שמך בישראל. אברהם. אברהם שם יפה, צדיק גדול. אברהם, תקשיב, האם זה יכול להיות לדעתך אפשרי שבן גביר יהיה חלק מהקואליציה של הליכוד אחרי הבחירות? לא. למה לא? לא מסכים עם הדעות שלו. אז מה, אבל יש הרבה דעות שלא מסכים איתם. מה הבעיה שהיא בקואליציה, אתה יודע? יש לי עוד כאלה ודעות כאלה. ימינה וימינה ויהיה בלגן. הוא לא יחזיק מעמד ויהיה בלגן. הוא פסול בעיניך? הוא לא פסול, אבל הוא לא צריך לשבת בממשלה. לא בממשלה, אמרתי קואליציה. קואליציה. לא יהיה שר, אבל הוא יהיה חבר כנסת מתוך הקואליציה. הוא בעייתי, הוא יעשה בעיות. שישב בשקט. אז בגלל שהוא בעייתי, אתה אומר שאתה פוסל אותו. כן. מצטער. לא, אני לא אבא שלו, אתה יודע, אני לא אח שלו, אני לא... שמך בישראל? רפאל. רפאל, שאלה פשוטך. אתה מכיר את איתמר בן גביר מהעוצמה היהודית? כן. אם אתה חושב שאחרי הבחירות הוא יכול לחבור לליכוד ולהיות בקואליציה של הממשלה? כן. הלוואי, אה? הלוואי. לא, כי יש אנשים כמו גדעון סער ושטייניץ שאומרים שהוא לא... לא, אנחנו רק של ביבי. ואין לך בעיה עם איתמר בן גביר שיהיה בקואליציה? פתאום, למה לא? טוב. אני בעד. כן. כן? אני בעד, בטח. אתה בעד. שריכם, יאללה, תצליח. תודה רבה. אחלה קורא, הופה! לא על הרכבת, ניצן, תקשיבי טוב. האם את חושבת שאיתמר בן גביר מעוצמה יהודית יכול להיות חלק מהקואליציה של הליכוד אחרי הבחירות? אני האמת בעד בנט. בסדר, לא אכפת לי באמת מי את, זה לא העניין של מי את. אם הוא ייכנס כאילו? אם הוא יקבל 5 מנדטים ו... אני חושבת שלא. למה? פוסד את בן גביר? לא, לא פוסד, אני פשוט חושבת שהוא לא ייכנס. אבל אם הוא יוצא להיכנס? טוב שהוא יהיה, הוא יכול להיות מבחינתך? כי שטיינץ אומר שגם אם הוא ירצה ויהיה לו 100 מנדטים, אסור איתו לשבת. לא, לא. אני חושב שהוא יכול. יכול? כן. אין בעיה. הוא לא פסול בין מכם אליכם. מה, זה לא רע שיש בניקוד? לא, לא רע. בן גביר, מכירה אותו? כן. איתמר בן גביר. כן. זה לא פרובלם. אני יותר מבינה, אבל... בואי בבקשה לפה. בואי לפה! אבל בואי לפה! איך שמך בישראל? עינב. עינב, את חושבת שאיתמר בן גביר יכול לחבור לליכוד אחרי הבחירות ולהיות בקואליציה של הליכוד? זה לא יהיה בעיה? חד משמעית, כן. לא, כי שטייניץ אמר שזה לא, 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 לא ילך לדבר הזה. מה? שטייניץ אמר שזה לא ילך. אז אני לא מספיק מבינה. גם היא... לא, לא, הוא לדעתו... לא, רגב, מכירה מירי רגב? כן. שרת התחבורה? כן. היא אומרת שהיא לא רוצה שלליכוד יושב עם בן גביר, בקואליציה. בסדר, יעבור לה. יעבור לה. לא יעבור לה, לא, לא. כאילו, בסדר, יכול להיות שהיא לא תרצה, אבל דברים השתנו עד הבחירות. הם משנים. אומרת שאין בהם בן גביר, הוא לא פסול. לא. הוא בסדר? בסדר גמור. אוקיי, מה את עושה בירושלים? גרה פה. זה הבית שלי. אני ירושלמית. את גרה פה? בירושלים, בפסגת. ומה את עובדת? במה את עובדת? אני לומדת, אני לא עובדת. ומה את עובדת? אני בפיש אנד צ'יפס פה. פיש אנד צ'יפס. היא נותנת לך לאכול פיש אנד צ'יפס בחינם? הלוואי. קמצנית, מה זה? טוב, תודה רבה. מה שלומך? אני מצוין. שמך? אלישיב. אלישיב, תקשיב, שאלה פשוטה. האם לדעתך, אחרי הבחירות, שהליכוד כנראה, אולי, אם יזכה, יכול לשבת עם בן גביר בקואליציה? בטח. יסדר להם קצת הראש. זה טוב דווקא. זה מצוין. אין בעיה עם זה. לא, זה מצוין. לא, כי יש כאלה שאומרים, כמו גדעון סער, שזה לא טוב לשבת איתו. שהוא למשל לא יישב איתו. הם ידברו כמו ילדים גדולים, ויסתדרו. אבל בן גביר לא פסול. לא, ממש לא. טוב, אמרת את זה חד וחלק. חד וחלק. מה אתה עושה פה? אני באתי לפגוש אותם. אתה חבר... בעלך? לא. היא בדודה שלי, והיא... והיא מה? חברה. אז אוקיי, זה הזמן. חברה להקים בית בישראל. בעזרת השם. בעזרת השם, כל הכבוד לך, יקירי. תודה רבה. מה שלומך? נשמע. שמך בישראל? אהרון. אהרון, תקשיב, אם אתה חושב שבן גביר יכול לחבור לליכוד אחרי, אחרי הבחירות ולשבת בקואליציה של הליכוד? הלוואי, הלוואי, הלוואי שבן גביר ייכנס לממשלה בכל דרך ש... אבל זה ששטייניץ וגדעון סער פוסלים אותו. אומרים שבמה שלא יהיה, הם לא יישבו איתו בקואליציה. העיקר שהוא ייכנס, השאלה... לא, שהוא ייכנס, כנראה ייכנס, כבר רואים שהוא ייכנס בסקרים. השאלה אם הוא יישב איתם בקואליציה. אם יסכימו, הוא רוצה, אבל לא יפסלו אותו. זה כבר דבר שלא... פוליטיקה זה דבר ש... אתה לך אין בעיה עם זה.
אין לי איבו, אין לי בעיה, ממש. שישב. העיקר שהוא ייכנס, לא משנה על מי ו... אתה בעדו, שייכנס. ודאי, ודאי, ודאי. אין הוא אומר שהוא עושה בעיות, עושה בלגנים, הוא קיצוני קצת. לא. צריך שהוא קיצוני הרבה. זה דרך האמיתית, זה לא קיצוני, זה הדרך האמיתית, צריך. כל מה שאומר, צריך קיים. אמרת, כן, אתה אוהב אותו. מאוד. יפה, אבל אתה הפרות כן ואמיתי. איך? יש כאלה שאוהבים אותו ולא אומרים, כי הם מפחדים להגיד שזה לא נשמע כזה. הוא הדרך האמיתית. עד כדי כך. כן. עד כדי כך. כן, כן. הדרך האמיתית? מאוד. הוא לא קיצוני מדי משלך? לא, ממש לא. זה לא קיצוני, זה דרך האמת, באמת. זה דרך האמת? כן. טוב, אתה אמרת את זה מאוד ברור. מאוד. תודה רבה לך, יקירי. יאללה, ביי. סלט דרכך. יפה, יפה. אדוני, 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 עצור, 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 עצור. עצור. שמך בישראל? משה. משה, אם אתה חושב שבן גביר יכול להיות בקואליציה עם הליכוד אחרי הבחירות? ודאי, ודאי. כן? ודאי. כי שטייניץ וגדעון סער אמרו שהם לא ישבו אותו בקואליציה, גם לא משגגגי לו 100 מנדטים. כן, כן, אתה צריך להבין, אנחנו רוצים אנשים מעניינים, אנחנו לא יכולים אנשים משעממים. אז הוא לא פסול, הוא בן אחד טוב. כן, צריך, אין מה לעשות, צריך שמח. אתה בעד בן גביר. שיהיה משעמם, שיהיה ככה אנשים... זה לא קיצוני מדי, לשים אותו בקואליציה. לא טוב, לא נורא, צריך קצת שמחה. אתה לא פוסל אותו, זה בסדר. כן, כן. מה אתה עושה פה? אני הגעתי לקנות דברים. אתה גר בירושלים? כן. עובד במה? עובד... לומד. ברוך השם, כן. כל הכבוד. כל הכבוד, תודה רבה. תודה רבה לך. כל הכבוד, תודה, תודה, כל הכבוד. אדוני, עצור, עצור, עצור. אדוני, אדוני, רגע, שנייה. שמך בישראל. שלום. מה שמך? שלום. שלום, שלום, שלום. שלום, אתה חושב שבן גביר יכול להיות חלק מהקואליציה של הליכוד אחרי הבחירות? זה בסדר שהוא ייכנס לקואליציה, שהוא יהיה בתוך קואליציה? לא. למה לא? לא יודע. זה הפתעות, יש כל מיני הפתעות. הוא עושה הפתעות? אתה לא בעד בן גביר? בן גביר? לא, זה... אני בעד כולם. אז למה אתה עוד? אז מה הבעיה שבן גביר יהיה בקואליציה? לא יודע, הם תלוי בהם. הם לא רוצים, אבל הוא, אתה, מבחינתך, היית שם אותו? אני הייתי שם. כן? אבל שלא יהיה קיצוני. אבל הוא קיצוני, מה זה האיש? לא, אין מה לה. שמך בישראל. שבתאי. שבתאי, אתה חושב שבן גביר אחרי הבחירות יכול להיות עם הליכוד בקואליציה? הוא יכול להיות, אבל ביבי לא ישים אותו. למה? כי ביבי פחדן. הוא לא מספיק ימני, כמו שצריך להיות. אתה... אני בטח שהוא יכול להיות. אתה בחצה שיהיה. חייב להיות. אתה רוצה שיהיה. בטח, הוא סמן ימני שלנו, מה זה? הוא שומר על המדינה. אתה לא פוסל את בן גביר. מה פתאום, בשום פנים ואופן לא. בן גביר, אני פוסל את הצד השמאלי, את בלד, את אלה שנגד המדינה, אלה שבעד המדינה, למה שאני אפסול אותם? אמרת את דבריך בו. זה שטוענים שהוא כהניסט, הם אלה שטוענים, אלה שסותמים את הפיות לכל מי שימני, ונותנים לכל השמאלנים ולכל הערבים לפתוח את הפה ולעשות מאיתנו סמרטוטים בפני הבני דודים. בקיצור, אין בעיה עם בן גביר. אין בעיה עם גביר. טוב, זה יהיה בקואליציה. תודה רבה לך, יורם כלב. שלום כיפה אדומה, מה שלומך? שלום עודד מנשה. ואיך קוראים לך? דניאלה. דניאלה כיפה אדומה. את גם אדומה ויש לך גם את הטעסה לסבתא. כן, כן, זה מהימים של הבידוד, מה שהביאו לי, שיהיה לי לאוכל וזהו, יצאתי. דניאלה, אני יכול לשאול שאלה? כן. האם את חושבת שאחרי הבחירות, בהנחה של הליכוד יזכו, האם הם יכולים לשאול בקואליציה עם בן גביר? שוב? האם בן גביר יכול להיות בקואליציה עם הליכוד אחרי הבחירות? אני אגיד לך מה, אני כבר פחות התחלתי להסתכל עם הפוליטיקה. את מכירה את בן גביר, התאמת בן גביר עם עוצמה יהודית? לא, שמעת על בן גביר שהוא כזה, לא, שיודעת מזה. קצת, אבל לא. אבל הוא יכול בקואליציה, יכול להיות שבתוך בקואליציה, לדעתך, הוא יכול בקואליציה? אני לא יודעת מספיק כדי להגיד לך. מה את כן יודעת, דניאל? שאין לי מושג מה הולך להיות, אני לא יודעת במה לבחור, אני לא... זהו, הלכתי לאיבוד. רואים שאת הולכת לאיבוד. את באמת נראית שאתה הולכת לאחד. את לאן הולכת עכשיו? לסבתא? לצערי, סבתא שלי נפטרה השבוע מקורונה. קורונה? אוי ובוי, אז אני משתבל, לא ידעתי. ואת לאיפה את הולכת עכשיו? עכשיו אני מגיעה לאוטו שלי, אני צריכה לחפש אותו. לאן? והאוטו נוסע לאן? לגבעת זאב. שם את גרה? כן. לא, אני גרה פה. אז מה גבעת זאב? מה יש לך בגבעת זאב? שבעה הולכת להגיד שם. מה עם עבודה? פרנסה? יש? יש. מורה. אז מה עם בן גביר? הוא יהיה בקואליציה או לא יהיה? מאיפה לי? תגידו לי מי זה, ואחרי זה אני... הוא בעוצמה יהודית, יש לו דעות קצת כהניסטיות. ככה טוענים, אני לא אומר את זה. אוקיי. אז מה את אומרת? הוא יכול להיות בקואליציה? אני לא פוליטיקאית, אין לי ראש פוליטיקאית. הדעה שיש, מה הדעה שלך, דניאל? לא צריך להיות פרופסור בשביל לענות לשאלה. וואלה, לא...
אולי, רגע, זה, זאת מפלגה ימנית? כן, ימנית מאוד. מאוד, מאוד, מאוד. אני צריך שלא יהיה ימני מדי, צריך שיהיה... אז את נגד שהוא יהיה בקואליציה איתו, בקואליציה של ממשלה. כשאני אראה תמונה שלו, אולי אני אדע מי זה, אני לא זוכר. חמוד כזה, עם כיפה כזה, עורך דין. כן, אולי יש מצב, אני לא יודעת. פוסלת אותו או לא פוסלת אותו? אני צריכה ממש לקרוא עליו כדי לדעת, כדי להחליט. טוענים שהוא, יש לו בבית תמונה של ברוך גולדשטיין. מכירה את הסיפור ברוך גולדשטיין? את ממש חדשה פה, אה? אני פשוט, אין לי טלוויזיה. נראית לי כאילו קראה באגדות. תכנס. דניאל, אני מאחל לך הצלחה גדולה. תודה רבה. לא עזרת לי בשאלה, והיית נורא נחמדה. תודה רבה. את כיפה אדומה הכי יפה. הייתי חופה בך כל הזמן בילדות. ואיך יצא, ותראי מה קרה לך, רק התבלבלת. כן, מה אני אגיד? טוב, תודה רבה לך, מאוד מקלב. בשמחה. תודה רבה לך. פרסומות, ויד חוזרים לבחור המקסים הזה פה לידי, עם עוד שאלות, עם עוד בן גבירים, בסוף תהיה תשובה סופית ומשוקללת, האם בן גביר אכן, העם חושב שאין בעיה, מה הבעיה? שיהיה בקואליציה, שזה לא, לא, או שלא, אולי להגיד שיש בעיה, ואכן גדעון סער צודק, ושטייני צודק, הוא לא יכול לשבת בקואליציה לעולם. בוא נראה מה העם חושב, אחרי הפרסומות תדעו. עוד קצת, עוד קצת, עוד כמה שניות, וכבר יש תשובות, אל תלכו לשום מקום. אנחנו כאן, משאל עם, ערוץ 20, 6 וחצי, כבר... אנחנו רוצים לדעת אם העם חושב שבן גביר יכול לשבת בקואליציה עם הליכוד, למה לא? או שאולי הוא מתנגד, ואומרים שהאיש הזה פסול ולא יכול לשבת בשום קואליציה שבעולם. מה שלומך? לא יודע, לא... שמך? קודם כל שמך. דוד. דוד, אתה מכיר את בן גביר? שמעתי. אומר גדעון סער, אצלי הוא לא יושב בקואליציה, חס ושלום. מה אתה אומר? אמר. אז אמר. אתה מכיר את המילה. אותה גזוקת. אז אתה חושב שאין בעיה שהוא שבקואליציה בכלל, נכון? אני יודע. לך יש בעיה עם זה? לי לא. לך לא. אני שואל אותך, לא את גדעון סער, לא את שטייניץ, אני שואל אותך. לך יש בעיה שבן גביר יהיה בקואליציה עם הליכוד? לא. גמרנו. למה אין לך בעיה עם זה? הוא קיצוני. קיצוני? תלוי למה, למו, אתה יודע. התקשורת מחליטה מי קיצוני, מה קיצוני, לא יודע. לך הוא לא קיצוני? לי אף אחד לא קיצוני, מי שלא רודף את החרדים לא קיצוני. מי שרודף חרדים הוא קיצוני. התקשורת רודפת אותך לחרדים? חבל על הזמן. אתה חושב שזה באמת? אתה רוצה דוגמה אחת? כן, ארבע דוגמאות. אבל אתה תהיה הוגן, אתה תשדר את זה בלי... כן, כן, כן. כבר מדברים כמעט שבוע שכיתות י' י' א' הולכים, הם למדו עד לפני חודש, אחרונים, נכון? התחילו ראשונים אז, גמרו אחרונים, ומתחילים עכשיו ראשונים. למה? למה י' י' א'? כי יש בחינות... בגרות. יש בחינות... בגרות. יש בחינות... ולימוד תורה, התקפה של חודש לוחת דרסן. אין אחד שולל לתקשורת. והחרדים לומדים, מה אתה אומר על זה שחרדים לומדים? רגע, ושי' י' א' בגלל בחינת בגרות לומדים זה בסדר? מה התשובה? מעניין, חיכיתי חודשיים שמישהו יאמר את זה. אין לי תשובות אני. אני רוצה תשובה. יכול להיות שאתה אומר שיש פה איזה משהו... בוא נראה אותך לא מצנזר את השאלה החזקה. לא מצנזר, לא מצנזר כלום. לא מצנזר כלום. מדוע י' י' א' יכולים ללמוד ותורה לא? כי מישהו החליט שבחינות בגרות חשוב יותר מתורה. שמעתי. אני מבין עכשיו, עכשיו אני מבין. אתה מבין מה בוער לי כבר חודשיים, אני מתפוצץ, אני מחכה שמישהו יגיד את זה. אף אחד לא אומר את זה. אני חושב שזה מסיתים ממש נגד חרדים. הסתה? הסתה זה מילה קטנה. הסתה? הסתה הייתה לוויה שבוע שבוע של הערבים. שמעת השתוללות של רזי ברקאי ורינו צרור הצדיקים? שמעת אותם? הם הרי כל בוקר מקיאים רוק נגד חרדים. איפה היה הלוויה של ערבים? איפה היה כל ה... שום דבר. חרדים, חרדים, בוקר, ערב. אתה יודע, בן אדם אוכל בבוקר משהו אחר, בצהריים משהו אחר, בערב משהו אחר. חרדים זה גם בוקר, גם צהריים, גם ערב, גם שבת, גם חג, גם ערב, גם בוקר. שנאה יוצא דבר. אתה רוצה עוד הרבה שאלות? י' י' א' זה רק דוגמה אחת לצביעות הענקית והבלתי נסבלת. יש עוד הרבה דוגמאות. אמרת, אמרת בעניין זה ישודר. למשל, כל פעם כשיש הקלות. כן, יש הקלות. הרי מפעם לפעם, בשנה האחרונה אנחנו... אני כבר סבא, אני אבא, יש כל הזמן הקלות. אף פעם לא שומע הקלה על בית כנסת משהו, הקלה על בית מדרש, הקלה... על כל דבר מחפשים הקלות. תחפש פעם הקלה על בית מדרש, על בית כנסת. אנשים הרי שלוש פעמים ביום חייבים להתפלל, זה לא חילוני שלא חייב, רוצה, לא חייב. חרדי, דתי, דתיים לאומיים הרי תמיד הצדיקו את החילונים. אתה רוצה, תצנזר את זה. אתה יכול לצנזר, אבל הפוך, אל תצנזר. אם תהיה גבר, אל תצנזר. הדתיים לאומיים תמיד יצדיקו את החילונים. אבל בוא תיכנס לראש חרדי, שחייב לקום בבוקר חורפי בירושלים, בצפת, מקומות קרים מאוד, להתפלל שעה בריכוז ברחוב. בוא, תנסה להיכנס לראש שלו. אף פעם לא תשמע את זה.
אף פעם אתה לא שומע בהקלות גם בתי כנסת. מה אנחנו, כלבים? מה אנחנו, סוסים? שם התקשורת נעלמת, למה הם לא מבינים, הם יודעים מה הם מבינים. דבר שני, דבר שלישי, רינו צרור ורזי ברקאי שאוכלים אותנו כל בוקר, ממש. אין עוד דאגות, אין ערבים, אין בית משפט, אין בעיות עם בתי משפט. רק חרדים, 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 חרדים. רינו צרור, הבן אדם הזה מבין מה זה לגדל 10 ילדים? הוא מבין מה זה שעשרה ילדים יושבים בבית מהבוקר, רגע, מהבוקר עד הערב? הוא מבין מה זה שמתוך 10 ילדים, 2 ילדו במשך הזמן, והן צריכות עזרה עם לידה, כן? ושתיים, ואין מי שישמור על הנכדים. הוא כועס על זה שיש התקהלויות גדולות של לוויות, של ליבות. חסר התקהלויות אצל החילונים. בוא אני אראה לך, אני כל מוצאי שבת רואה פה בגשר המיתרים, אני גר ברוממה. אני רואה בגשר המיתרים מה קורה כל מוצאי שבת. מאות אנשים מצטופפים ורוקדים. מרגיש שיש צפצוף של החוקים. אז למה לי אסור ללכת ללוויה? הוא מרגיש שהחוקים אולי לא שווים ביניכם לבין. החוקים נתפרים לפי ראש חילוני. אם החוקים היו, אני רוצה לומר לך, בפסח, בהתחלה, כולנו, אני אומר לך, אני סי חרדים, כן? כולנו שמרנו, היו, תראה, תמיד יש קיצונים בכל, גם מתנחלים, גם ערבים, גם חילונים, תמיד יש קיצונים. המיינסטרים שמרו, אתה יודע מתי נפרם הקשר, אתה יודע מתי, אני אומר לך, כאחד שחי בתוך החברה, אני לא מתייפייף בפני תקשור, אני אומר לך את האמת, אתה יודע מתי נפרם כל הקשר, אתה יודע באיזה רגע זה נפרם? כשאנחנו, חודש, חודשיים אחרי פסח, שמענו הקלה, עוד הקלה, עוד הקלה. מה עם בית כנסת? מה עם בית מדרש? מה? זה החיים שלנו, 3 פעמים ביום. זה לא. שאני הולך קצת לאכול, לשתות, ניתה תרבות חדשה, לשתות קפה, כל היום להתפשט, ללכת לים ולשתות קפה. זה תרבות, כן? לנו יש תרבות אחרת. לנו יש תרבות להתפלל 3 פעמים ביום. כן צודקים, לא צודקים. זה ויכוח, זה נושא, אפשר להתווכח. אבל פה, אני אומר לך, כחרדי, זה נפרם. עוד דבר, התחננו אליהם, חברי כנסת החרדים, אריה דרעי, כולם, השרים, התחננו. חבר'ה, אצלנו אין שבחודש תשיעי עושים חתונה כדי שהילד לא יהיה ממזר. אצלנו אין להתחתן, אין כזה מושג לנגוע בבחורה להתחתן לפני שעושים חתונה אמיתית. עכשיו, אצלנו, בוא אני אגיד לך, יש לכל אחד 10 אחים וחיות, לאשתו יש 10 אחים וחיות, לאבא שלו ולאמא שלו ולאבא שלו, אמא שלה יש גם כן 10 אחים וחיות. את מי תזמין קודם? מה, תעשה חתונה בלי אף אחד? אתה יודע, זה זועק לשמיים, ואנחנו יושבנו והתפוצצנו, אני אומר לך כחרדי, עד שהגיע רגע, שעכשיו אנחנו כבר לא מקשיבים. עושים כבר מה שרוצים, זה מה שקורה. לא, אני ברוך השם שומר, אבל אני אומר לך, ברמת העיקרון, אני אומר לך, זה לקח זמן, זה היה, אני אגיד לך את זה, רוב החילונים להבינו. אייר התאפקנו, ל"ג בעומר עוד היה ויכוחים, עוד היה אפשר להבין. סיוון, שבועות, עוד, אם שמת לב, חג השבועות, כל הבתי כנסת היו בחוץ, היו ברחוב. עוד הפנמנו. עכשיו כבר לא. מתי? כשראינו באב, באוגוסט, אצלנו זה נקרא אב, אצלכם זה נקרא אוגוסט, כשראינו באוגוסט, חגיגות בים, הכל, והבתי כנסת סגורים, פה התפוצצנו, ואתה יכול כבר לדבר לקיר. זה מה שקורה תמיד, כשאתה מפוצץ בן אדם, הוא מפוצץ, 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 מפוצץ. עכשיו, עוד נקודה. אחרונה. אחרונה, שחכמי חלם לא חשוב, אני רוצה לראות אם אתה מצנזר, תהיה גבר. נו, תגיד. יש את החרדים מאשרים, בוא נראה. תראה. פשוט להתפוצץ. תראה, לוקחים מכיתות ד' עד כיתות י' שנה שלמה לא לומדים. החליטו חכמי חלם, מ-א' עד ד' חייבים ללמוד. למה? כי ההורים צריכים לעבוד. חשוב מאוד. אבל תעשה פעם אחת הפוך, מד' עד י'. בא הרב קניבסקי, הוא אדם חכם. הוא אומר, החינוך, אתה יכול לחלוק עליו. לא, אני לא ביקשתי שתהיה איתו. זכותך לחלוק עליו, אבל תכנס לראש שלו. חינוך, אצלנו החרדים תמיד היה מה לכל. למה אנחנו לא מתפשטים ברחוב? למה אין לנו טלוויזיה? למה אנחנו לא עושים כל הזנות והרעיות והכל? כי אנחנו שומרים על חינוך, אצלנו חינוך, זה דבר אחרי שאנחנו מוותרים כל היום וכל הלילה. זה קל להחזיק 10 ילדים? הכל אנחנו מוותרים בשביל החינוך, בשביל הדור העתיד, בשביל הדור הבא. באים החילונים, עם הראש החילוני, רוצים לחנך אותנו. חילונים זה אחים שלך, אתה אומר החילונים כאילו זה עם זר. החילונים זה יהודים כמוך. יהודים כמוני, שלדבוני, ואני לא מבקש מהם להיות דתיים הפוך, שיעשו מה שרוצים. אבל שלא יבואו לחנך אותי, הם לא מבינים. אתה רוצה, אבל תשמע, אתה לא מחנך אותם. אתה חייץ ביניהם, אתה כל הזמן, הם ואנחנו, הם ואנחנו. ברגע שבחודשים הראשונים שחררו להם, שחררו, ואלינו לא התייחסו. חודשים ארוכים. הגיעה נקודת השבר שהיא אל חזור, אני אומר לך, החברים שלי, אין כבר עם מי לדבר. אם... זה מה שמרגישים כלפיך. לא, אבל זה הרי הלך הפוך. תגיד לי, הגל השני... הגל השני, איך התחיל הגל השני? איך התחיל הגל השני? איך התחיל? בית ספר, נו, בגימנסיה. מישהו זוכר את זה? איפה רזי ברקאי ורינו צרור שיזכירו את זה? שזה התחיל בגימנסיה, לא אצלנו. כן? שמה זה התחיל?
ושם לא הייתה הסתה, אף אחד לא דיבר נגד הגימנסיה. רזי ברקאי לא בא קשוח בבוקר ואמר, לסגור את הגימנסיה, כמו שכל בוקר החרדים, מה, איך הוא התלוצץ עם רינו צרור כל בוקר? מה יהיה עם החרדים? אני רואה שאתה מקשיב הרבה לרינו צרור וחנס רוב הקרים. כי אני אגיד לך מה, זה... אוהב אותם. לא אוהב, זה, אתה יודע מה? כל חילוני, ברוך השם אשתי עובדת קשה מאוד של הפרנסה, ויש לי סוכנים חילוניים, אני מדבר איתם כחבר, אני חבר שלהם, הייתי מאז מעולם אף פעם לא רבנה, אני אוהב חילוניים שהם... אני מכבד אותו, הוא מכבד אותי, אני אף פעם לא ביקשתי ממנו לשמור שבת, והוא אף פעם לא בא לחייב אותי להתנהג כמוהו. כשאנחנו ראינו בתחילת הקיץ, וזה התקשורת לא מוכנה לומר, כשאנחנו ראינו בתחילת הקיץ, שפותחים, פותחים, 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 והחרדים נשאר, לא החרדים, הדת נשארה בסוף. תפסתם קריזה. למשל, הבריכות היו פתוחות, מקווים לסגור. זה שיח של חרשים, זה שיח של חרשים. יש פה בעיה עמוקה, אבל אני לא קשור מקווה. אני חייב לסיים בנקודה, אני לא משלח צדיקים, יש אצלנו גם לא צדיקים. או! לא! כמו שבכל ציבור, כמו שאצל חילונים יש כאלה שהולכים עם אשף, כמו שאצל דתיים לאומיים יש אלה בגבעות, כמו... בכל ציבור יש, רגע, בכל ציבור יש זה. נקודה אתה גר בירושלים? לא. מי שגר בירושלים יכול להעיד, מאה שערים זה שכונה אחת מתוך 20, גילו, ארנוף, גבעת שאול, בית וגן. תופסים דווקא אותם. רמת שלמה, עוד לא אמרתי חצי, סנהדריה. הבנתי. את מה תופסים מאה שערים? כי זה נוח, גם בית שמש, הילדים שמאשרים הלכו הרי לגור בבית שמש. והפלג הירושלמי יכול לגור באשדוד. זה יותר קיצוני. מה עושה התקשורת? תופסים את הקיצונים, וכל חרדי שני הוא קיצוני. אני גר ברוממה, לא זוכר זבל אחד שנשרף. בוא תבדוק אותי, אני גר בחוף זיכרון יעקב 5. אוקיי, אוקיי. סבל אחד לא ניסה. יקירי, אמרת דברים, אני עוצר אותך, תודה רבה על הכל. שמך בעברית. אורן. אורן, אתה מכיר את איתמר בן גביר? בטח. אתה חושב ש... חבר, מה זה? כן, סתם. אחרי, נראה לך שהוא יכול בקואליציה עם הליכוד אחרי הבחירות? גם אומר, והוא יזכה, והכל יעבור, ויהיה הרבה מנדטים, והכל יעבור בשלום. אפשר לחבור אליו בקואליציה? פוליטיקה, הכל יכול להיות. אתה בעד זה? אתה בעד זה? אני לא בעד שום דבר. אני צלם, אין לי... לא, אתה רואה בזה בעיה, אתה לא פוסל אותו. יש בזה בעיה, יש בעיה. יש בעיה. אז הוא פסול בעיניך. לא פסול, אבל יש בו בעייתיות. אבל בפוליטיקה, כמו שבפוליטיקה, הכל יכול לקרות. אתה, אם אתה יכול, לא היית יושב איתו בקואליציה. אתה בעצמך. אין לי, לא, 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 מעדיף לא לענות על זה. לא, אתה רוצה להגיד פוסל, אבל אתה לא נעים לך, אה? לא, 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 אני מעדיף לא לענות על זה. איזה צדיק אתה פחד, מה יגידו? לא, לא, מעדיף לא לענות, אני... אז בן גביר פסול. לא, לא אמרתי פסול. בפוליטיקה, כמו בפוליטיקה, הכל יכול לקרות. אבל לא בקואליציה. גם בקואליציה, מה? הכל יכול לקרות. לא פוסל, לא פוסל. אני לא מביע דעה. שאלת אותי אם זה יכול לקרות, הכל יכול לקרות בפוליטיקה. טוב, אתה איש טוב. כן. תודה רבה. אוקיי, מה? הנה? אוקיי, עצרי, שאלה. שמך בישראל? טליה. טליה, מכירה את בן גביר? איתמר בן גביר, מהעוצמה יהודית. רגע, אני אגיד לך את מי אני מכירה. אתה... רגע, שנייה. אריה אבן צור. מי זה? ראיינת אותו. נכון, חבר שלי. תקשיבי שנייה, איתמר בן גביר מכירה? מעוצמה יהודית. אני מכירה את היהודה בלי העצמי. אוקיי, את מכירה איתמר בן גביר? הנה, שנייה. מה שמך, מה שמך? אילך. את מכירה איתמר בן גביר? כן. את חושבת שהוא יכול בקואליציה עם הליכוד אחרי הבחירות? זה אפשרי בעינייך? אם הוא לא יקבל סילוק. את, מבחינתך אין לך בעיה שיושב איתך בקואליציה? אני לא קשורה לשם. לא, אבל אם תראו אותו בקואליציה, את לא רואה בזה בעיה. צריך לשבת בכלל בכנסת. הוא פסול בעינייך. כן. אוקיי. אני אגיד לך, כולם פסולים. וביבי, דרך אגב, אם הייתי שומעת את זה הרבה לפני, הרי יש לו ילדה מהניסויים הראשונים שלו, הוא לא מכיר בה. זה בושה למדינה שיש ביבי, שכל המדינה אוהבת אותו ומתים עליו, אבל הוא אבא כזה גרוע, זה בושה. אוקיי, אז זה פסול, פסול, את אומרת פסול. פסול. טוב, אנחנו עושים את המעברון עכשיו לשידור. אחרי המעברון תקבלו תוצאות סופיות, האם באמת... בן גביר פסול, והוא שהוא דווקא לא פסול, ויכול לשבת בשקט בקואליציה כלשהי, ואין עם זה שום בעיה. כמה אחוזים חושבים כך, כמה אחוזים חושבים אחרת. מחשבון עובד עכשיו, והנה עכשיו אנחנו משקלים את התוצאות. מיד תוצאה סופית, אל תלכו לשום מקום.
שלום לכם, אנחנו בתוצאות סופיות ומשוקללות בערוץ 20 משאל עם. שאלנו, האם בן גביר יכול לשבת בקואליציה עם הליכוד, באופן תיאורטי, אחרי שהליכוד, אם יזכה בבחירות וירצה לזמן את בן גביר לקואליציה שלו, האם זה בסדר? למרות שהוא כמה שחברי כנסת שאמרו, לא, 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 מה שלא יהיה, האיש פסול מלשבת בקואליציה, כמו שאמר מירי רגב, כמו שאמר שטייניץ, כמו שאמר גדעון סער, שהוא בחיים לא יישב עם בן גביר בקואליציה, זה חמור, זה פסול. מה העם חושב? זה פסול? אולי זה בסדר? אולי זה לא בסדר? שאלנו את העם פה בירושלים והוא ענה תשובה די ברורה. כי 83% ממי ששאלנו אותם, שזה רוב הרוב, זה רוב בוהק, 83% חושבים שאין שום בעיה שבן גביר יישב בקואליציה והוא לא פסול והוא יוכל לשבת בקואליציה עם הליכוד בשקט גמור. ויש כאלה שאמרו אפילו אמרו וציינו, הלוואי ובן גביר יישב בקואליציה עם הליכוד, הם לא רואים איזה שום בעיה. מעטים חשבו שיש בעיה, אולי בצדק, אולי לא בצדק. השורה התחתונה, שכאן בירושלים לא חושבים שיש עם זה בעיה, כאן בירושלים חושבים שבן גביר יכול, ואפילו כדאי שישב בקואליציה בליכוד, להם אין עם זה שום בעיה ושום פסול. זה להיום, בשאלם יהיה גם מחר בערוץ 20, תהיו לנו תמיד, להתראות.